יש בינינו חבר'ה טובים, בעינינו הם טובים, בעיני השם הם לא טובים. קוראים להם דתילונים. מה זה דתילונים? יהודים טובים, הולכים בית כנסת, עושים מצוות, אבל גם עושים עבירות. עושים עבירות, עושים מעשי גויים, מתדמים לגויים, מכניסים טלוויזיה, קוראים עיתונים, עושים כל מיני דברים שהקדוש ברוך הוא לא חפץ בהם, מתחברים בקיצור לאומות העולם, לדרך שלהם, לתרבות שלהם וכו'. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, הועיל ואם אינכם שומעים אליי, מוטב לעבוד עבודת כוכבים לבד. מה פירוש? הפסוק אומר דבר איום ונורא. הפסוק אומר שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר להם שילכו לעבוד עבודה זרה. איש גילוליו לכו עבודו, באחר אשר אתם אינכם שומעים לי. באחר אשר אתם אינכם שומעים לי. מה פירוש? יש אדם שומר תורה ומצוות, אבל מצד שני עושה עבירות. יום אחד הוא מקבל מכה. למה הוא מקבל מכה? על העבירות שהוא עשה, כמובן לא על המצוות. אבל הרואה מה רואה? אדם עם זקן, יכול להיות גם עם פאות, ומקבל מכות, מקבל איסורים. אז שואל, נו הנה, זה תורה וזה שכרה? אבל לא יודעים הרי מה אדם עושה בסתר, לא יודעים מה עשה בחשיכה, ולא יודעים מה הוא עושה אפילו בגלוי. אז מה נהיה חילול השם? שאומרים שהקדוש ברוך הוא מכה כביכול בלי הבחנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא בוחרים בי, לכו ותעבדו עבודה זרה. תנצלו מחילול השם שהוא חמור מכולם. אבל אל תטעו את ישראל ויחשבו שבגללכם אני לא עושה את הצדק, כי משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. אתם תארים לכם דבר כזה? יש אנשים שחיים באשליה, שבאמת הם בסדר. הנה ילך, מתפלל, עושה פה ושם, וגמר, מספיק. אבל שאר הדברים הוא חי כמו גוי. אחד מהצדיקים בירושלים, קראו לו הרב שלמה מזווין, זה הצדיק הראש ורחב. בדור הקודם, גם עליו זרקו ערבים אבנים, בשעה שנסע במכוניתו. הוא לא היה נהג, נסחו איתו אנשים, הוא אמר לא לחשוש. ואכן, לא קרה להם כלום. שאלו אותו על מה שמחת? אמר להם, דעו לכם, אין לגוי שליטה על יהודי. רק אם יש ביהודי צד של גויות, הגוי שולט עליו. אם אין ביהודי צד של גויות, הוא יהודי כמו שיהודי צריך להיות, הוא לא יכול עליו. למה? כי השם הבטיח על ידי הברכות של אבותינו הקדושים. בעיה כאשר תריד ופרקת עולו. אם עם ישראל יורדים מהמצוות, לא עושים מה שצריך, אז יש לעשיו את הכוח לפרוק את העול שנתברך בו יעקב מעל צברו ולשלוט ביעקב. אם אתה יורד מדת יהודית ועושה מעשה גויים, אז יש לו ברכה שהוא ישלוט עליך. כתוב וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו מפניך. יראו ממכה. זאת אומרת, אם יהודי הולך עם תפילין כמו שכתוב ורואה אותו הגוי, מפחד ממנו. אז אמרתי עצה, בואו נוציא כמה יהודים עם תפילין לפני הפלסטינים והם יברחו. מי מוכן ללכת עם תפילין על הראש מול הפלסטינים ולסמוך על מה שכתוב בפסוק? אלא מה כתוב כאן? כתוב בספרים הקדושים, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, זה התפילין, ויראו ממכה. למה הם יפחדו ממך? אם שם השם הוא עליך, השם הוא באמת מעליך, ואתה מרגיש מתחתיו, ואתה הכל עושה כשהוא מעליך מלך, ואתה עבד שלו מתחת, כשאתה כזה יהודי ששם השם עליך, אז כל הגויים יפחדו ממך.